כל השנים חיכיתי לחמישית, ועכשיו זה קורה ואומרים רשמית. אנחנו, חמשושים בנשיא, הגענו לשבור את השיא. תביא כוס מים. חמשושי. בדלות הימה, יש מסיבת שכבה. נגן. הייתה לי אדמה שחורה ירוקה. חמישיות ברקת, אתם מקשיבים? תתכוננו לג'ינגל שיעיף לכם את הפנים. עד היום הייתם חניכים. מכאן והלאה, החוקים משתנים. מהיום, חמשושים בנשיא. באים לשבור? ההתרגשות מתגברת והקצב מהיר. אל תדאגו, זה לא סוף השיר. חמשושים בנשיא, אתם מוכנים? וולקאם לשנה שתשנה לכם את החיים. צוות חמישיות מטורף מגיע כדי להרים את הרף. קמה בבוקר, שלחו משימה, עוד לפני שצחצחתי, אני מגיעה. מצטלמת עם צעיף גם בקצה העולם, כי אני חמשושית בדם. כל חמשוש בנשיא נותן את הנשמה, בכל הזדמנות לשבת ובא. אף אחד לא נשאר מאחור. גדוד ברקת רואים אדום ושחור. מה חשבתם שנגמר השיר? מתחילים, פה שנה. מדברים הצוות המטורף, המשוגע. כל חמשוש יודע פה לקפוץ. כל מתקן בשתי דקות. ממלא פה שקיות. אני כולי צמרמורות. רגע, נקה או נקה? נתי. 5 לספטמבר יהיה פה מטורף. הולך להיות פה אש. תביא את המטף! איפה יש סנדה? אני חייב לקפוט עכשיו. מתרגש מדי, אני לא יכול לישון, לובש אדום שחור. 5/9, פעולת פתיחה. כל חמשוש בנשיא בא לשבור פה את השיא. חמישיסט, לך מכאן, כי יהיה פה בלאגן. שיירה אחריי, מנקים לא חם מדי. יש גם קורס ואתגר, ובשבט אני חי. מתרגש לשנה הטובה בחיי. השנה זה היסטוריה. השנה זה קורה. חמישיות